שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני אראה לכם, אלמד אתכם איך לסרוג סלסלה כזו, בצורה כזו מיוחדת. אוקיי, אז בואו נתחיל. את הסלסלה הזו אני סורגת עם מסרגה מספר 10 עם חוטי טריקו. אוקיי, אז אני עושה, יש לי כבר בסיס מוכן ועשיתי עין אחת לעליית השורה ובכל עין חצי עמוד ומסרוג עד סוף הסיבוב. אוקיי, עכשיו סיימתי את הסיבוב שסרקתי לכל עין חצי עמוד. עכשיו תראו מה אני עושה, איך אני סוגרת את הסיבוב. נכנסת לפה עם המסרגה, לוקחת את הלולאה הזו ומושכת פנימה, עושה עין אחת לעליית השורה. עכשיו אני הולכת לעין הזו, תופסת חוט ואני הולכת טיפה אחורה. אוקיי? אני הולכת טיפה אחורה ואני אכנס מתחת לעמוד הראשון, פה. אוקיי, אני אכנס, אני אתפוס חוט ואני אעביר דרך שני הלולאות. אוקיי, אני אלך לעין הבאה. אוקיי, ואני אחזור אחורה ואני אכניס את המסרגה גם מתחת לחצי עמוד הזה, פה. נתפוס והוציא ויסרוג. אוקיי? אני אעביר את המסרגה דרך שני הלולאות. אוקיי? עוד פעם. נכנסת לפה, חוזרת טיפה אחורה, נכנסת מתחת לחצי עמוד הזה, תופסת מסרגה, מושכת ומעבירה דרך שניהם. ותראו איזה צורה יוצאת לנו.
אוקיי, ככה אני אסרוג עד סוף הסיבוב. סיימתי את הסיבוב. עכשיו בואו תראו מה לעשות בשביל שלא יראו תפר. אז אני סיימתי. עכשיו אני מוציאה את המסרגה, נכנסת לפה. אוקיי, לעין הראשונה. תופסת חוט. את החוט הזה, את הלולה הזו, אוקיי, מושכת לפה, עושה, סורגת עין אחת, עכשיו נכנסת לעין הבאה, תופסת חוט, מוציאה, הולכת אחורה ומכניסה את המסרגה לפה. תראו, פה, לאמצע. תופסת, מוציאה וסורגת, מעבירה דרך כל הלולאות. אוקיי? וככה אני ממשיכה. תופסת, נכנסת לפה, מוציאה חוט, הולכת טיפה אחורה ונכנסת לפה. הנה, לפה אני מכניסה את המסרגה, תופסת חוט, מוציאה ומעבירה דרך כל הלולאות. אוקיי? וככה אני סורגת עד סוף הסיבוב. אז לאחר שסיימתי את הסיבוב השני, עכשיו אני רוצה להחליף צבע לצבע אפרסק. אז אני אגזור חוט. אוקיי, ואני אקח את הצבע אפרסק. אוקיי, אני אעשה עין אחת ועוד פעם אני אסרוג, ניכנס לעין הבאה, אמשוך חוט ואחזור אחורה לפה. אוקיי, אני אחזור לפה, תפוס חוט, שוך ויעביר. אותו דבר גם לעין הבאה. תפוס, אחזור אחורה לפה. זה יוצא כאילו אני שורה למטה, נכנסת ב...
חוזרת טיפה אחורה ונכנסת לשורה למטה, כמו שלרדת שורה. אוקיי, וככה עד סוף הסיבוב. אז סיימתי את הסיבוב שלי, ועכשיו אני מחליף צבע לוורוד. אני מחליפה אותו דבר כמו שהראיתי לכם מקודם. אתם כמובן תוכלו לעשות באיזה צבע שאתם, באיזה צבעים שאתם תרצו, איזה צבע שאתם תרצו. אוקיי, וזה הסלסלה שלי. את השנייה אני אעשה אותו דבר. אני מקווה שהסרטון היה ברור. אם לא, אז אני מאוד אשמח שתרשמו לי תגובות מה לא היה ברור ואיך הסרטון היה, איפה אני צריכה להשתפר. אני מאוד אשמח לתגובות. וזהו, ולהתראות בסרטון הבא.